טוב, שלום לכולם, אנחנו מתחילים קצת באיחור, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם. הייתה תקלה טכנית ובזכותו אני תוקנה, ואני מקווה שאתם שומעים אותי ולא השתעממתם והלכתם לאן שבו. והנושא שלנו היום יהיה המשך של מודלייזינג. אז נשנה את זה טיפה. אז אנחנו מדברים על מודלייזינג. לא רואים מה אתה כותב. שהתחלנו לדבר עליו ביום ראשון, אוקיי? אז אני רק מזכיר לכם מה זה מודלייזינג, תחשבו שיש לנו איזושהי רשת. אנחנו לא רואים את מה שאתה כותב על הנוטס, זה לא מתעדכן. זה לא מתעדכן? אוקיי, בואו ננסה רגע עוד פעם. אני רק עוברת חצי שנה מאז שרגילים לעשות את הכל בזום, וצריך עכשיו... מתעדכן? כן, כן. יופי. מעולה. אז יש לנו מודלייזינג. תחשבו שזה איזשהו שריג. בכל נקודה על גבי השריג, למען הפשטות, אנחנו דיברנו שיש איזשהו ספין, אנחנו מדברים שהספין יכול להיות או למעלה או למטה, והשריג שלנו יכול להיות חד-מימדי, דו-מימדי, תלת-מימדי, זה לא משנה. פועל איזשהו שדה חיצוני. מגנטי H, okay. והאנרגיה, האנרגיה של המערכת נתונה לנו על ידי H סכום על I, okay. H mu 0 S dot SI, מינוס סכום על RI, סכום על RJ, איזשהו קבוע צימוד, מקדם צימוד, RI מינוס RJ, כפול SI דוט SJ. זאת האנרגיה שלנו, יש את החלק שמושפע מהשדה החיצוני, ויש את החלק של האינטראקציות של הספינים השונים. כלומר, הספין הזה כאן משפיע או מושפע מהספין הזה כאן. כמה חזק הם משפיעים, כלומר, האם הם מורידים או מעלים את האנרגיה, הקפלינג הזה, בגלל ש-J פה הוא חיובי, אז בסך הכל, אם SI ו-SJ מצביעים באותו הכיוון, האיבר הזה בכללי, יהיה שלילי, אוקיי? ולכן זה יוריד לנו את האנרגיה, כלומר האינטראקציות שלנו הן כאלה שהאינטראקציות מעדיפות לגרום למערכת לרדת ברמה האנרגיה כשהספינים השונים מצביעים בדיוק באותו הכיוון. זה הרעיון אחרי מודלייזינג. מה הצלחנו לפתח ביום ראשון? אז אנחנו הסתכלנו על מה קורה כאשר אין אינטראקציה. אז עבור J RI פחות RJ שווה ל-0 לכל RI פסיק RJ, אוקיי? כלומר, מודלייזינג ללא אינטראקציות. ללא אינטראקציות. אז אנחנו הצלחנו לקבל את פונקציית החלוקה, כי כשהמודלייזינג שלנו אין לו אינטראקציות, כל הספינים הם חופשיים לגמרי, בסדר? הם מושפעים מהשדה החיצוני, אבל הם לא משפיעים אחד על השני, אז זה כמו גז, דומה לגז אידיאלי, ואנחנו הצלחנו לראות שזה פעמיים קוסינוס היפרבולי של בטא, מיו
H בחזקת N. והספין הממוצע שווה ל-mu טנגנס היפרבולי של בטא מיו H. זה ראים. Okay. כלומר, והדבר שאנחנו שמים לב שכשאנחנו משנים, כן, אנחנו משנים את הגודל הזה, בואו נרשום את זה ככה, היה פה חלקי N, כשאנחנו משנים את הגודל הזה, כלומר אנחנו משנים את הטמפרטורה, כן, תזכירו בטא זה 1 חלקי K בולסמן P, כשאנחנו משנים את הטמפרטורה אנחנו מצפים לאיזושהי השתנות, כלומר איזושהי יצירה ספונטנית של הספין המגנטי. כלומר, אם אנחנו ניקח את H ל-0, כן, זה הציור שהיה לנו, אנחנו נסתכל על S, חלקי N, כפונקציה של הטמפרטורה, עבור המקרה הספציפי שבו H הולך ל-0. Okay. אז אנחנו יודעים שבטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, okay, זה מתאפס, כי הטנגנס היפרבולי פה, כאשר H הולך ל-0 הוא גם מתאפס. אבל ההתנהגות הזאת של טנגנס היפרבולי שווה ל-0, כשאנחנו מציבים H שווה ל-0, היא לא משתנה בכלל. כן? זה לא משנה מה הטמפרטורה, הגודל הזה, okay, תמיד נשאר 0. Okay? אז זה התנהגות של אייזינג ללא אינטראקציה. כאשר אנחנו ציפינו לקבל התנהגות כזאת. Okay. זה מה שרואים בניסוי. התנהגות שרואים בניסוי. Okay. איזשהו מעבר מפרמגנטי לפרומגנטי. ואת זה אנחנו כמובן לא קיבלנו כשהזנחנו אינטראקציה. כן? אבל זו, אם אתם זוכרים את תחילת ההרצאה, זה בעצם מה שאנחנו מצפים לו. למה אנחנו מצפים לזה? כי כאשר החלקיק, או כל החלקיקים, הם לא משפיעים אחד על השני, אז המערכת עוברת בצורה רציפה, אם אני דוחס אותה, משפיע עליה, מקרר אותה, מחנות, לא קורה כלום. אני מצפה לאיזשהו שינוי קריטי בהתנהגות, כאשר יש לי מלחמה של כמה כוחות. כלומר, אנרגיה רוצה להיות מאוד נמוכה, אבל אנטרופיה רוצה לגדול. איזשהו מאבק בין הכוחות האלה, האפקטיביים, יכול לגרום להתנהגות שונה. אבל כאשר אין אינטראקציה, אז כל מה שאני עושה, אני משפיע על חלקיק אחד, והוא לא משנה את ההתנהגות שלו מי יודע מה, אז אולי הוא קופץ קצת יותר, אבל הכל נעשה בצורה חלקה, לכן אני לא אראה כלום. Okay? זה אכן מה שאנחנו רואים. יפה. אז אנחנו מגיעים למסקנה שאנחנו חייבים להתחיל ולטפל במקרה מה עושים כשיש אינטראקציות. עכשיו, הטיפול באייזינג, אפילו שהמודל הזה יחסית פשוט, כן, אני מזכיר לכם, כל מיני נקודות, כל מיני ספינים שהם פלוס אחד ומינוס אחד בסך הכל, אבל זה די קשה לפתור את זה, אוקיי? כלומר, אם אני אסתכל אפילו על מקרה אחד ממדי, ואני אשים פה איזה שהם נקודות, ואני אפזר את הספינים באיזושהי צורה אקראית, אבל כל ספין יכול לקבל גם פלוס אחד, גם מינוס אחד, אוקיי? ואני אקח את המערכת הזאת, ואני אגרום למערכת הזאת להיות מאוד מאוד גדולה, כי בסוף אנחנו לא רוצים להתרכז על שני ספינים או שלושה ספינים, את זה אני אולי אצליח עוד לפתור, כן? אבל אני רוצה לדבר על מערכת שהיא ענקית ומאוד גדולה. הבעיה הזאת היא לא פשוטה, כן? והיא מאוד מאוד תלויה בגודל שהוא קבוע צימות שאנחנו רשמנו. Okay. כלומר, HRI, JRI מינוס RJ. קבוע צימות הזה, הוא מופיע, שהוא לא קבוע, הוא תלוי במרחקים, הוא מופיע בפנים בתוך המערכת. כלומר, הוא יכול להגיד לי כמה הספין הזה משפיע על הספין הזה. עכשיו, זה מאוד תלוי בהתנהגות של אותו ה-J, כמה הם רחוקים, כדי לדעת איך לפתור את הבעיה, כי תחשבו על זה, יכול להיות, כן, שחלקיק הזה, כן? נניח יש לי איזושהי אינטראקציה שהיא מסוג של גרביטציה או חשמלית, כלומר היא דועכת למרחקים כמו חוק חזקה. מה זה אומר?
שהספין הזה ברמה עקרונית ישפיע כמעט על כל הספינים שיש במערכת, כי האינטראקציה הזאת דואכת מאוד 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 לאט. אז אפילו בעיה חד-מימדית היא יחסית קשה. מה אנחנו כן יכולים לפתור בצורה מדויקת? כן, אם אנחנו ניקח ונגיד האינטראקציה משפיעה רק על שכנים קרובים, כלומר הספין הזה הוא משפיע עליו והוא משפיע עליו, וזהו. כלומר JRI מינוס RJ הוא יהיה שווה ל-1 אם המרחק הוא 1, והוא יהיה שווה ל-0 לכל שאר המרחקים. את זה אפשר לפתור, אבל ברגע שאני מתחיל לדבר על J שהוא הולך ונהיה יותר ויותר גדול או דורך יותר ויותר לאט עם המרחק הזה של RI פחות RJ, עם המרחק בין הספינים, הבעיה הזאת הופכת להיות גם בלתי פתירה. כשאנחנו נדבר על דו-מימד, יש לנו איזשהו שריג, ובנקודות השריג אנחנו שמים את הספינים שלנו. את הבעיה הזאת בצורה ריגורוזית אנחנו יודעים לפתור אך ורק כאשר יש אינטראקציה בין שכנים קרובים בלבד. Okay. כלומר, אני שם פה ספינים במעטפת דו-מימדית, על איזשהו שריג דו-מימדי. אז ב-1904, כן, זה חד מימד, ואפילו אם אני אקח את קבוע הצימות שלי, שהוא מה, הוא יגיד, בואו נסתכל רק, השכנים שמשפיעים עליו זה רק החלקים האלה. Okay. נניח, ניקח רק את השכנים הקרובים. Okay. ואז על הספין הזה משפיע החלקיק שנמצא כאן, הספין שלו, החלקיק שנמצא כאן, החלקיק שנמצא כאן והחלקיק שנמצא כאן. נראה את בעיה לא כל כך קשה, כן? בסך הכל לכל ספין יש 4 שכנים שמשפיעים עליו, וזהו. כן? הפתרון לבעיה הספציפית הזאת עם השכנים הקרובים, כן? נפתר בפעם הראשונה, כן? ב-1944, על ידי לארסון זאגר. והפתרון הוא מאוד ארוך, הוא הוכחות מתמטיות יחסית כבדות ופיתוחים מתמטיים במאמר משהו כמו 50 עמודים, 40 ומשהו עמודים. זה מאוד ארוך ומייגע, וזה קשה. Okay. בתלת מימד, כמו שאני כבר הזכרתי, אף אחד לא יודע איך לפתור את המודל הזה. Okay. אז איך אנחנו יכולים, מה אנחנו, האם אנחנו בכל זאת מוגבלים אך ורק לאינטראקציות מאוד מאוד פשוטות כאלה? אז התשובה היא לא, כן? יש דרכים יחסית כלליות, להסתכל מה מתרחש במערכות האלה, אוקיי? חלקם דרכים אסימפטוטיות ולא מקורבות, כמו חבורת נורמליזציה, אולי נגיע, נספיק להגיע לזה, ויש עוד שיטה שיחסית רחבה ופשוטה, שנקראת שיטת השדה הממוצע. אוקיי? אז מה שאנחנו נלמד היום, איך לגשת לפתרון אייזינג, בעזרת אותה השיטה של שדה ממוצע, שבעזרתו אני יכול לפתור בעיה חד-מימדית, לא משנה מהו קבוע הצימוד הזה פה, דו-מימדית, תלת-מימדית, 4 ממדית, 5 ממדית, לא משנה בכמה ממדים, ולא משנה איך מתנהג הקבוע צימוד, באותה שיטה של שדה ממוצע אני אצליח לפתור את הבעיה. רק מה הדאונסיין של הבעיה הזו, של הגישה הזאת? היא לא נכונה לגמרי, היא מקורבת, והיא מזניחה כל מיני דברים, כמו שעוד מעט נראה. והקירובים האלה הם מצד אחד לפעמים הם נכונים, והם נותנים לנו תופעה אפקטיבית נכונה, מצד שני זה עדיין קירובים והם לא בדיוק ממלאים את כל התמונה לגבי מה שקורה במערכת, אוקיי? אבל אנחנו עדיין בתואר ראשון, אז מבחינתנו אותה שיטת קירוב של שדה ממוצע מספיק טוב לנו, אוקיי? אז אנחנו מדברים על פתרון של מודל אייזינג בעזרת שיטת קירוב שדה ממוצע. Okay, באנגלית זה נקרא mean field. ואיך בעצם הולך את השיטה הזאת? מה אנחנו עושים? תחשבו על זה בצורה כזאת. כן, יותר נוח לצייר את זה בדו-מימד. אז יש לנו את הנקודות שריג, שבכל נקודת שריג יושב ספין. הספין יכול להיות פלוס אחד או שהוא יכול להיות מינוס אחד. כל ספין יכול להשפיע על כל ספין אחר.
וזאת בעצם זאת הבעיה הטכנית, כן? איך אני מצליח להפריד את האינטראקציה הזאת בצורה כזאת או אחרת. כי כל הספינים משפיעים אחד על השני. כלומר, אם יש לי ספין כאן, אז הוא מושפע, תלוי באותו קבוע עצימות, גם על ידי כל ספין אחר, נניח ספין שיושב כאן. הם משפיעים אחד על השני, ולכן המצבים האנרגטיים מאוד תלויים מה הערך של הספין כאן, בערך של הספין שם. והם יכולים להשפיע בצורה מאוד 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 חזקה. שיטת שדה הממוצע אומרת את הדבר הבא. זה נחמד שהם כולם משפיעים, אבל אם המערכת שלי מספיק גדולה, אז ההשפעה הממוצעת, כן, אם אני אסתכל על זה, על שתים, אז ההשפעה הממוצעת של כל מי שנמצא מסביבו, היא זהה להשפעה הממוצעת, כן, אם אנחנו נמשיך את השריג שלנו, כן? גם למעלה, גם למטה, והשריג שלנו מאוד גדול, אז ההשפעה הממוצעת כאן, היא בערך מאוד דומה להשפעה הממוצעת כאן. יש איזושהי השפעה כללית, וכל ספין בממוצע חווה את אותה השפעה כללית. אז אפשר להגיד שרגע, שזה בעצם סוג של שדה חיצוני, אפקטיבי, הוא לא חיצוני, אבל הוא משפיע על כל ספין בצורה חיצונית, זה לא משהו שהוא עושה, אלא כל הספינים שמסביבו עושים, שמשפיע על כל ספין וספין, ואותה השפעה היא זהה לחלוטין בין ספין א' לבין ספין ב' לבין ספין ג' לבין ספין ד', אוקיי? סטאז, זה לא אומר שאם טוענים את זה, אז הקבוע צימוד אמור להיות בהתפלגות אחידה? לא, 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 לא בהכרח. אני אומר שיש איזושהי השפעה, הוא לא, תסתכל, זה לא משנה, כי קבוע צימוד, כן, בואו נרשום אותו פה, קבוע צימוד הוא תלוי לא במיקומים הספציפיים, אלא במרחקים, תשים לב, RI פחות RJ. אם הוא היה תלוי במיקומים, אז אתה כנראה שהיית צודק, כן? אז הוא היה צריך להיות אחיד. אבל מכיוון שמראש הוא תלוי רק במרחקים, כלומר, כמו שעל הספין הזה משפיעים הספינים האלה, כן? כי הם נמצאים באותו מרחק, הספין הזה, הספין הזה, הספין הזה, הספין הזה, הם נמצאים באותו מרחק ממנו, ככה עליו משפיעים הספין הזה, הספין הזה, הספין הזה והספין הזה. ואז אני יכול לעבור על ההשפעה של, על הספין הזה, מכל הספינים שבאמת משפיעים עליו, ולמצוא שיש השפעה זהה על הספין הזה מספינים מתאימים, בגלל שזה תלוי אך ורק במרחק, ולא תלוי במיקום. כן. אבל גם כשזה מרחק, הקצוות עדיין יכולים להיות, הם מושפעים בצורה שונה. מעולה, נכון. שאלה במקום, אז א' כל, אז אני מניח שהמערכת שלי מאוד גדולה, מקרוסקופית, ואני מזניח את ההשפעה הזאת בקצוות, כי אני אומר, תחשבו במימדית, כן? אז יש לי מימדיות של המערכת היא 4 ריבוע, אוקיי? ומימדיות של הקצוות זה R, אז יש איזושהי השפעה כתוצאה מהקצוות, אבל היא זניחה, כל עוד המערכת שלי גדולה. בסדר? הנחה. עוד שאלות? רק רציתי לשאול אם אנחנו עכשיו כן מתייחסים, כאילו כמו מה שאמרנו מקודם, רק בעצם לספינים שצמודים לאותו ספין שלנו? לא, לא, לא. אני אומר, לדוגמה אני לוקח 4 ספינים, אבל אני לא מגביל אוקיי. לקבוע הצימוד הזה בכלל. אוקיי, בסדר. לא תודה. אוקיי. אז בעצם מה שיטת שדה הממוצע אומרת זה שכל ספין מרגיש איזשהו שדה חיצוני, כן? איזשהו שדה חיצוני שפועל עליו. אוקיי? לכן בפועל מה שאני רוצה לעשות זה להגיד רגע, בואו נגיד את הדבר הבא, אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה מתמטית עוד כמה שניות, אבל בפועל מה שאני אומר רגע, אם כל ספין מרגיש את אותו שדה חיצוני, אוקיי? אז אני הולך להגיד את הדבר, את זה שלא אכפת לי בכלל מה הספינים האחרים עושים, אני אגיד שהם מפעילים עליי איזשהו שדה, אני לא יודע בדיוק מהו, כן, בוא נשאיר אותו בתור פרמטר חופשי, קודם כל, את גודל השדה החיצוני הזה שפועל עליי, אני לא יודע בדיוק מהו, הוא פועל עליי, ואני אשכח מכל האינטראקציות, כלומר, אני מחליף את האינטראקציות שבין הספינים השונים, במה? בזה שאני יוצר שדה חיצוני שהוא אותו הדבר על כל ספין וספין. בסדר? זאת הגישה. עכשיו, מה מעניין? אם יש לי שדה חיצוני, שפועל על כל ספין, ואין אינטראקציות, כי אנחנו החלפנו את ההשפעה של כל הספינים, אוקיי? בשדה החיצוני הזה, מה יגרום השדה החיצוני הזה? למה הוא יגרום? הוא יגרום לכך, כן? אם אנחנו נחזור בחזרה, זה כאילו שיש לי חלקיקים חופשיים, הוא יגרום לכך ש...
יהיה איזשהו ספין ממוצע. כל ספין הוא יהיה איזשהו ספין ממוצע. זה המשמעות של שדה חיצוני. בממוצע כל ספין מקבל איזשהו ערך, בגלל שפועל עליו שדה חיצוני, וזה הממוצע שלו. אז בואו נקרא לממוצע הזה M. זה הספין הממוצע שנוצר כתוצאה מקיום בגרשיים של שדה חיצוני. אז זה מה שאני מניח. אוי, איזה תמונה מפחידה יש לדוד. אז מה אני מניח? אני אומר, יש את השדה, הוא יוצר איזשהו ספין ממוצע M, ולכן בואו נשתמש בו. נשכח או נדבר על אינטראקציות עוד מעט, אבל יש לי איזושהי הבנה ש-M זה הספין הממוצע שנוצר, והוא זהה בין כל הספינים, כי הזנחתי קצת את הקצוות, אוקיי? הוא זהה בין כל הספינים, ואותו M קבוע לכולם ביחד. בנוסף לזה, כן, אני אומר, הספינים יכולים להתנדנד סביבו, אני לא יודע בדיוק מהו, אבל אני לא יודע מה ערכו. הערך לא ידוע, וכרגע נשאיר את M כפרמטר חופשי. למה אני עושה את זה? כי אני אומר, יש לי שדה ממוצע. אתם יכולים לשאול אותי, רגע, סטס, מה זה השדה הממוצע? ואני אגיד לכם, אני לא יודע, זה איזשהו שדה ממוצע. מה הוא גורם? הוא גורם לכך שלכל ספין יש ממוצע, M, וזה אותו M. מה אותו M? אתם יכולים לשאול אותי, גם את זה אני לא יודע, נראה אחר כך איך נסתדר לי, בסדר? אז פה הנפנופי הידיים של המינפילד מתחילים, אוקיי? אבל יש עוד שלב. אז בואו נסתכל מהו הערך הבעייתי בכל המילטוניאן שלנו או באנרגיות שלנו, כן? אז הערך הבעייתי, אני מזכיר לכם שהאנרגיה זה סכום על H דוט מיו S, SI, סכום על I, ופה יש מינוס סכום על RI, סכום על RJ של J RI מינוס R J S R I S R J. זה הבעיה, זאת הבעיה שלנו, אוקיי? הבעיה שלנו זה האיבר הזה כאן. אם זה היה לנו אך ורק את האיבר החופשי, בזה אנחנו יכולים לדבר. הבעיה המתמטית נעוצה שיש לנו פה הכפלות של S ב-R I ו-S ב-R J. איך מתמודדים עם החבר'ה האלה, אוקיי? כשאנחנו, פתאום יש לנו את המידע החדש, רגע, כל ספין יש לו איזשהו ממוצע M. מה אותו M? כרגע אנחנו עדיין לא יודעים, אבל יש לו איזשהו ממוצע M. אחלה. אז בואו נסתכל רק על SRI דוט SRJ. זה הגודל שאנחנו רוצים לחשב, כדי להתמודד עם כל הסכימה הזאת והאיבר הבעייתי כאן, כן, באנרגיה שלנו, שזה בעצם במילטוניה, אני ממש רוצים, אפשר לרשום את זה בצורה אופרטורית, אבל זה לא כל כך חשוב. אוקיי? אז אנחנו רוצים איכשהו לייצג את זה בצורה שונה, כשאנחנו משתמשים בפרמטר חופשי שהמצאנו כרגע M. אוקיי? יפה מאוד. איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נרשום את SRI, אנחנו נרשום את זה כ-M, סליחה, כ-M, מה זה M? זה M, הגודל הממוצע של הספין בנקודה RI, אוקיי? פלוס SRI מינוס M. לא עשיתי פה שום הנחה, okay? אבל אני רוצה לתאר את הספין כגודל ממוצע פלוס שינויים מסביב לממוצע. Okay? גם SRJ, אני ארשום ככה, זה M, זה אותו M בדיוק, פלוס SRJ פחות M. Okay? כלומר, גם אותו אני מתאר כ... ספין ממוצע שהוא שווה להם, פלוס שינויים מסביב לממוצע. אם אתם חושבים על הספינים כמשתנים אקראיים, אז אני אומר לכל משתנה, כל המשתנים האקראיים האלה הם כאלה, שיש להם ממוצע M, אני לא יודע מהו, אז אני רוצה לתאר את המשתנה האקראי כאותו גודל ממוצע M, פלוס שינויים מסביב לממוצע. מה הם השינויים? אלה השינויים.
בינתיים לא הנחתי שום כלום. Okay. עכשיו נרשום את האיבר המכפלה הזה. אז יש לנו SRI כפול SRJ. ומה זה שווה? עכשיו אתם זוכרים, אמנם אנחנו מדברים על תלת מימד, אבל בסוף פה כל ספין יכול לקבל פלוס Z או מינוס Z, אז אפשר לטפל בהכל, לשכוח שזה דוט, ולטפל בזה כאילו שזה מכפלה, זה פלוס 1 או מינוס 1. Okay. ולמה זה שווה? M פלוס SRI פחות M כפול M פלוס SRJ פחות M. Okay. בואו נפתח סוגריים. מה יש לנו בפנים? M בריבוע פלוס SRI פחות M כפול M פלוס SRJ פחות M כפול M ועוד SRI פחות M כפול SRJ פחות M. וכאן מגיע הקירוב של השדה הממוצע. כי הקירוב של השדה הממוצע אומר, המכפלה הזאת, איזה יופי, יש פה מכפלה של הממוצעים. ממוצע ראשון כפול השינויים של הערך האקראי הראשון, ממוצע שני כפול הערך האקראי השני, ויש את הסטיות מהממוצע של המשתנה האקראי הראשון, כפול הסטיות מהממוצע של הערך האקראי השני. עכשיו, אם הסטיות לא גדולות, מה ניתן להזניח? את הגודל הזה, נזרוק אותו לחלוטין. פה מגיע הקירוב של אותו שדה ממוצע. עד לכאן לא היו שום קירובים, המצאתי הם, לא אמרתי מהו, אבל כאן זה הקירוב של השדה הממוצע. האם השינויים האלה אני יכול לזרוק אותם לזזל? שיטת קירוב שדה ממוצע אומרת, כן, תזרוק אותם. למה? תזרוק, תזרוק, יהיה בסדר. Okay. אבל זה לא אומר שאתה צריך גם לזרוק את SRI מינוס M? כשאתה רוצה לייצר, אז אתה לא יכול לזרוק הכל לגמרי. כי אם אתה תזרוק את זה, נניח אתה תזרוק את זה, אוקיי? בוא נחזור לסכום הזה. אתה רוצה לחשב את הסכום הזה. לא יהיה פה שום תלות ב-S'ים, ואז אתה תקבל התנהגות של חלקיקים חופשיים, בלתי תלויים. אתה רוצה לזרוק דברים, אבל לא לזרוק יותר מדי. אתה אומר שהמכפלה שלהם מאוד זניחה. למה זניחה? לא זניחה. אם אני מזניח אותה, אני לא אקבל כלום. אוקיי, אני אקבל חלקיק חופשי לחלוטין. אני צריך להשאיר משהו. כלומר, כל היופי בפיזיקה זה שתמיד זורקים דברים, וצריך איזושהי אינטואיציה מה לא לזרוק, מה להשאיר. אז פה צריך להשאיר את הדברים האלה. את זה ואת זה. בסדר? כי תחשוב על זה ככה, זה קירוב מסדר 0, וזה קירוב מסדר ראשון. כי פה הוא לא משתנה. זה גודל קבוע, הוא לא תלוי ב-S, זה איזשהו M. קירוב מסדר ראשון זה לקחת את הדברים האלה. קירוב מסדר שני זה יהיה לקחת גם את זה ואני רוצה להיפטר לי. אוקיי. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לחשב את הסכום הבא. סכום על RI, סכום על RJ, של J, RI פחות RJ, S, RI, SRJ. Okay, כל זה שווה. בעצם יש לנו פה שלושה סכומים, okay, או שלושה סכומים קבועים. סכום הראשון יהיה סכום על RI, סכום על RJ, okay, של J, RI פחות RJ, כפול M בריבוע. הסכום השני, פלוס, בואו נקרא לזה A. סכום השני יהיה סכום על RI, סכום על RJ, J, RI פחות RJ, כפול, כן, מה יש פה? יש את גודל הזה, כפול M, כפול SR, I מינוס M. כן. גודל הזה נקרא B. ויש עוד אחד אחרון חביב, פלוס סכום על R I, סכום על R J, J R I מינוס R
J M S R J מינוס M. Okay. והסכום השלישי הוא יהיה C. יפה. אז אנחנו עכשיו צריכים, כן, לחשב את שלושת הסכומים האלה. איך אני עושה את זה? אז בואו לפחות בזמן, אין לנו הרבה זמן, כן, בגלל כל התקלות הטכניות, אז תנו לי 5 דקות, לפחות לחשב 2 מהם. אז בואו נראה חישוב של A. יש לנו סכום על RI, סכום על RJ, J, RI פחות RJ, כפול M בריבוע. זה שווה, אפשר להוציא את ה-M בריבוע החוצה, M בריבוע, סכום על RI, סכום על RJ, סכום על J, RI פחות RJ. למה זה שווה? עכשיו בואו קודם כל נסכם על RI, זה לא משנה אם מסכמים על RI או על RJ. עכשיו יש לי איזושהי נקודה, RI, או נסכם, ואני מתחיל להזיז את RJ, כלומר אם זה אוסף של כל הספינים האלה שלי, אני בוחר איזושהי נקודה ואני אומר בוא נסכם עכשיו על כל הספינים, אני הולך ועובר בין כל הספינים השונים, J של שהוא המרחק של הספין הזה ממנו ו-J, פלוס J של המרחק של הספין הזה ממנו, פלוס J של המרחק של הספין הזה ממנו וממנו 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 וממנו, אוקיי? ואני מסכם על כולם, אוקיי? אני מסכם על כולם. אז בעצם מה שאני אקבל, אני אקבל שסכום על RI, J, סליחה, RJ, J של RI פחות RJ, שווה ל, נקרא לזה איזשהו J טילדה, וכשסיכמתי על כל RJ, אז הוא בטח יהיה תלוי במה? ב-RI. נכון? אני מקבל איזשהו סכום, אני לא יודע בדיוק מה הוא אותו הסכום, אבל הוא תלוי ב-RI. עכשיו, תשימו לב, האם זה משנה אם הייתי מסכם, מתחיל לספור מהנקודה הזאת, או שהייתי בוחר לספור מהנקודה הזאת? אם המערכת שלי ענקית ומאוד גדולה, והיא כמעט אינסופית, ואני שוכח את תנאי השפה שלי, כן? אני סופר מהנקודה הזאת את כל החברים במרחק 1, אחר כך את כל החברים במרחק 2, okay? ואת כל החברים במרחק 3 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. התוצאה היא זה שזה לא משנה מאיפה אני מתחיל, אני יכול להתחיל לספור מכאן, או שאני יכול להתחיל לספור מכאן. אם השריג שלי הוא מספיק גדול, התוצאה תהיה זהה לחלוטין. Okay? ולכן אני אומר שכל זה שווה פשוט לאיזושהי J טילדה. והוא לא תלוי לא ב-RI ולא ב-RJ, זה איזשהו גודל קבוע. אני סיכמתי על כל פויי צימוד שלי, אוקיי? ויצא לי איזשהו גודל ואני טוען שזה לא משנה מאיפה התחלתי לסכם. נקודת ההתחלה של הסכימה, לא משנה אם אני אתחיל כאן, כאן, כאן או כאן. זה לא משנה. אז אנחנו מקבלים, כן, שהחלק A, סכום על RI, סכום על RJ, של J, RI, פחות RJ שווה ל-M בריבוע סכום על RI כפול J טילדה, וזה שווה ל-M בריבוע J טילדה סכום על RI של 1, וזה שווה ל-M בריבוע J טילדה כפול N כאשר N מספר הספינים במערכת. אז הגענו בזה שלב ביניים ש-A
שווה ל-M בריבוע J טילדה כפול N. מחר בבוקר, כן, בשיעור השלמה, אנחנו נראה למה שווה B ולמה שווה C. השיטה תהיה מאוד דומה למה שאנחנו עושים עכשיו. אבל ברגע שאנחנו נצליח לסכם את כל הסכומים האלה, אנחנו נראה איך אנחנו מצליחים, כן, לחשב את כל הסכום הכפול הזה שעומד לנו כאן. שזו הבעיה הטכנית המתמטית שאנחנו מנסים להתמודד איתה בעזרת שדה ממוצע. אם יש לכם שאלות, זה הזמן לשאול, וסיימנו להיום. אתה יכול בבקשה לגלול למטה? תודה. אני גם יכול להעלות את כל הסיכומים האלה למודל, אם אתם רוצים. יש לי שאלה. כן. בעצם ה-J טילדה הזה שמצאנו, הוא כמו מייצג את השדה האפקטיבי הזה שאמרנו שכאילו כל חלקיק מרגיש? לא בדיוק, לא. J-Tild, הוא מגדיר בצורה כזאת או אחרת את השדה, זה נכון, אבל הוא לא מייצג אותו. הוא גודל, הוא פשוט סכום על כל הקפלינג קונסטנס. זה הכל. הוא באמת מגדיר איכשהו את השדה, אבל הוא לא השדה. כי הוא רק מגדיר את גודל האינטראקציה. הבנתי. Okay. כלומר, השדה הוא יושב פנימה, תשימי לב, איפה, השדה עדיין יושב פה בפנים, כי אנחנו לא יודעים מה הוא, זה ה-M הזה. תשימי לב, זה פרמטר חופשי בכל התיאוריה הזאת שלי, שעוד לא סיפרתי לכם מה הוא אותו M. המצאתי אותו, אמרתי שיש פה איזשהו M, אבל לא אמרתי מה הוא. אנחנו עוד נצטרך למצוא אותו בצורה כזאת או אחרת. אוקיי. Okay. גם את ג'י תכלס צריך למצוא לו, כי אנחנו לא יודעים מה הוא. לא, ג'י אני יכול לספר לך. תן לי את הקפלינג קונסטנס, ואני יכול לסכם. אתה רק צריך להגדיר לי, תשים לב, אתה צריך להגדיר לי את הדברים האלה, את זה מישהו צריך להגדיר לי בבעיה. תגדיר לי את זה ואז אני אסכם לך על כולם וזהו. Okay? מחר אני אראה לכם דוגמה מאוד פשוטה. באיזה שעה שיעור מחר בבוקר? 8 בבוקר. והקישור זה... איזה קישור להיכנס? אותו קישור. אוקיי. סטאס, זה לא משנה אז ה-J או ה-I, נכון? אני יכולה להגיד שאני סוכמת עליי, ואז... כן, בדיוק, זה נכון. זה לא משנה אם הייתי סוכם ככה או ככה, כי זה בסך הכל, כי יש פה את הערך המוחלט. זה בסך הכל את סוכמת על מרחקים. אז זה לא משנה מאיפה את מתחילה לסכום ועל מה את סוכמת. את צריכה לסכום על המרחקים שמגדירים את הקפלינג קונסטנס, ואת סוכמת על כל המרחב. נכון. תודה. אוקיי. אם אין עוד שאלות, אז נתראות לכולם. סטאס? כן. אפשר לשאול אותך רגע שאלה על התרגיל בית שהיה לנו? כן, רגע, אני רק אכבה אז את ההקלטה.